מיכאי, אהוב שלי, הרגע קירקי סיפרה לי, חזר לך הזיכרון? כן, אמא. איך אני שמחה לשמוע אותך קורא לי ככה. אני לא זוכרת מתי בפעם האחרונה שמחתי כל כך. כבר חשבתי שאיבדתי את הבן שלי, שלא תזכור אותי יותר אף פעם. מה יש לך? אתה אמור להיות שמח עכשיו. עמיחי, מה קרה? תספר לי הכל. אבי, איזה מזל שאת פה. את לא מבינה. לא, את לא מבינה. אני וגיא עשינו חזרות והחלטנו לשים בסוף הסצנה נשיקה. וזה כל הזמן הלחיץ אותי, ואז הגיע הסוף של הסצנה. אוקיי, אוקיי, אבל תקשיבי רגע. זה באמת חשוב. והתנשקנו. על אמת. כאילו הוא אומר שזה היה על אמת, אבל אני הרגשתי שזה היה... אבי, תעזבי את הסצנה ואת גיא. אוג זוכר. הכל. הוא מאוהב בך. הכל בסדר. זה באמת קרה? הוא באמת חזר לעצמו? כן, לכי לה. הוא במוסך של אמא שלו. העיקר שאחרי הדייט התחננה שלא נוותר. כל הזמן הזה היא כבר הייתה עם חבר שלי. אל תתייסר על זה, גם אל תגיד כלום על מה שראית, היא רק תנסה לתרץ. אוג! נכון? אתה באמת חזרת על עצמך? מה? אני אשאיר אתכם לבד. אתה לא מבין כמה חיכיתי לזה, אני מאושרת. אתה מרגיש טוב? אתה באמת זוכר הכל, נכון? מה, אתה לא זוכר אותי? אותנו? כן, אני זוכר אותך, אביגיל. ואני זוכר שהיינו יחד. אז אני לא מבינה מה העניין. הרגע שלי אלייך לא חזר. לא מרגיש אלייך כלום. אני לא מבינה, אם אתה זוכר הכל, אז אתה אמור להרגיש אליי את מה שהרגשת קודם. איך אני מרגיש? וזהו. אתה בטח צריך לנוח והכל מתערבב לך, וזה לא קל לחזור לעצמך בבת אחת. אני בטוחה שעוד יום יומיים זה יסתדר. זה לא עובד ככה. אוג, זה הכל שאנחנו ביחד. אנחנו לא יחד. את יכולה להיות עם מי שאת רוצה. אבל אני רוצה להיות איתך. אבל אני לא רוצה להיות איתך. מצטער.